wake up. Today's gonna be a good day. בוקר טוב, השעה עכשיו 6:30 בבוקר, מוקדם. ליטרלי אין כלב ברחוב, כולם ישנים עכשיו, ואני עכשיו בגבעתיים. אני הולכת לחדש את ההחלקה שלי, כי וואו, כמה זמן עבר מאז כשתרמתי את השיער. עוד זה היה נראה לי ב-2021. תראו איזה חתולי המודי. בעיקרון ההמלצה זה לחדש את ההחלקה בשיער כל איזה 8 חודשים, אבל האמת שלא הרגשתי צורך. מאז שעשיתי את ההחלקה, השיער שלי הסתדר כל הזמן, והוא פשוט נראה ממש טוב. אבל עכשיו, אחרי מלא זמן שעבר, השיער שלי ערך בטירוף. גם אתם שמתם לב שהשיער שלי ערך ממש מהר? כי וואי, אני זוכרת שהוא היה ליטרלי קרה. בקיצור, אז עכשיו השיער שלי, חצי ממנו לא החלקה, וחצי ממנו החלקה, שמן הסתם נשארה לי. ואני קבעתי תור ב-7, במגונדרות. הנה, הגעתי כבר. איך אני אוהבת להקדים. ככה זה נראה לפני. כמו שאתם רואים, למעלה זה בלי החלקה, כל הלמטה זאת ההחלקה שנשארה לי מפעם קודמת. אז עכשיו נתחיל את התהליך, ואני לבד. לוק מרנין חושים יש לי כאן. אני עכשיו נראית כמו ראש ביצה מקסים. אני צריכה עכשיו להישאר שעה עם החומר שעל השיער שלי. אחלה לוק. אני אצא ככה לרחוב. זה גם עושה מסאז'. וואה. Got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. סיימנו, זה המראה הסופי. וואי, אני ממש אוהבת את זה. התגעגעתי למראה הזה. 48 hours later. בוקר טוב! שוב אני מתחילה בבוקר טוב. כן, אנחנו יומיים אחרי. האמת שתכננתי לצלם לכם באותו יום ולוג כל היום, ואז בהמשך פשוט לא היה לי כוח. נפגשתי עם חברות, לא תמיד יש לי וייב לתעד הכל. אז אמרתי יאללה, נמשיך את הוולוג הזה ביום אחר. חשוב לי לצלם ולוגים רק כשאני רוצה ולא להכריח את עצמי, כי אחרת אני אסרף מזה, כאילו burn out. כאילו אני פשוט לא אהנה מזה. אז אני עכשיו עשיתי מקלחת בוקר, וגם חפפתי את השיער, נתתי לו להתייבש טבעי. עשיתי את ההחלקת משי, שגם עשיתי אותה פעם קודמת, אם אתם זוכרים. והשיער שלי נעים בטירוף, אימאלה, אני כל הזמן נוגעת בו. אני מוכנה ומזומנה. היי אוש, שומעים אותי? היי, מה קורה? מיכל, ראיתי את הסבר שלך, וזה סבר מושלם. תודה. בעיקרון שלחנו ללאון שאלות תשובות על יוטיוב, על הרשת, עלינו, ואז בעצם יש את התחרות החפושות. יאס קווין! סיימתי עכשיו פגישה, השעה עכשיו 12:44. הלך מוש מוש. זאת הייתה פגישה של הפסטיבל פור יו פסט, שממש בקרוב, שבוע הבא ליטרלי. אני מה זה מחכה כבר שתראו מה תכננו לכם. אז למי שלא יודע על מה אני מדברת, ה-For You Fest זה... למה אני לא מצליחה לדבר? זה בעצם פסטיבל כוכבי הרשת הגדול בישראל. אני שונאת את המילה כוכבי רשת, אז אני מעדיפה להגיד יוצרי התוכן. יהיו שם יוטיוברים, טיק טוקרים, גיימרים, סקילרים. זה הולך להתקיים בפורים הקרוב, ואם עלי עכשיו שאני חושבת על זה, עדיין לא החלטתי למה להתחפש. אם יש לכם רעיונות בשבילי, אני אשמח. זה הולך להיות ב-7 וב-8 במרץ, בימים 3 ו-4. זה יהיה באקספו תל אביב, ואני הולכת להיות שם על במת היוטיוב. יהיו שם גם כל מיני במות אחרות של מוזיקה, משחקים, וכל מיני פאנלים ופעילויות באמת מגניבות. אז אם אתם רוצים להגיע, אני אשים לכם בתיבת מידע למטה קישור לרכישת הכרטיסים. אגב, קיבלתי עכשיו קוד קופון MM1010, זה ל4 כרטיסים לפסטיבל ב-150 שקלים, אז תהנו. אז דיברתי עם ה-For You Fest וחשבנו על ההגרלה הכי ענקית שאי פעם עשיתי בערוץ.
הערוץ הזה. אז ההגרלה הראשונה, בעצם 5 מכם יוכלו לזכות בזוג כרטיסים לפסטיבל, זאת אומרת כרטיס לכם ולעוד מישהו שתבחרו. והחוקים להגרלה הם מאוד פשוטים. החוק הראשון זה להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, כי אני רוצה שמי שיזכה אז יהיה רשום לערוץ שלי. החוק השני זה לפרגן בלייק לבלוג הזה, והחוק השלישי זה בעצם להגיב לי בתגובות למטה על איזושהי תחפושת שפעם התחפשתם אליה, ותרשמו גם באותה תגובה איך אני יכולה ליצור איתכם קשר, אם זה במייל, באינסטגרם או בטיק טוק, וככה אני בעצם אוכל ליצור איתכם קשר במידה וזכיתם. אל תרשמו את המספר פלאפון שלכם, זה לא דברים שרושמים ככה בתגובות ברשת. וגם אתם יכולים להגיב כמה פעמים שאתם רוצים, אני לא בוחרת את הזוכים, זה פשוט מי שיוצא לי באופן אקראי לחלוטין. וזהו, אתם לא חייבים לעקוב אחריי באינסטגרם, אני הבטחתי לכם שאני אעשה גם הגרלה בלי אינסטגרם, אז בבקשה, אם אתם רוצים כמובן אתם מוזמנים, סלף פרומושן, אבל כן, כיף שם, אני מעלה המון סטוריז חופרים. וההגרלה השנייה שהיא הכי גדולה בערוץ, מי שיזכה בהגרלה השנייה יכול לזכות עם כל הכיתה שלו. והחוקים להגרלה הזאת הם כאלה, החוק הראשון זה להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, החוק השני זה לפרגן בלייק לבלוג, עד כאן הכל דומה, נכון? בום, החוק השלישי, משהו אחר לגמרי, האמת שהוא גם הרבה יותר מאתגר. החוק השלישי זה בעצם עכשיו לצלם מסך של התמונה הזאת שאתם רואים את הפוסטר של הפסטיבל, ולשלוח את הצילום מסך פוסטר הזה לכמה שיותר קבוצות בוואטסאפ, באינסטגרם, לא יודעת איפה. ואם אתם לא נמצאים בהרבה קבוצות ואתם עדיין רוצים לזכות, אז גם אתם יכולים לשלוח את זה לחברים, למשפחה, פשוט לשלוח את זה לכמה שיותר אנשים. ואתם רואים את המספר פלאפון שמופיע עכשיו על המסך, זה לא שלי. אתם צריכים לשלוח אליו צילומי מסך של כל הקבוצות והחברים והמשפחה שבעצם שלחתם אליהם את הפוסטר של הפסטיבל, ככה שתראו להם הוכחה, הנה שלחתי את זה. תשלחו להם הודעה בנוסף שאתם משתתפים בהגרלה של מיכל מצוב ביוטיוב, ואז תוסיפו את השם המלא שלכם. וההגרלה הזאת היא לא אקראית, רק ההגרלה הקודמת היא אקראית, כי בהגרלה הזאת בעצם הם בוחרים את הזוכה, שזה בעצם מי ששלח הכי הרבה צילומי מסך לכמה שיותר אנשים. אז הם ממש הולכים לבדוק לכמה שלחתם, והזוכה יזכה בכרטיסים לכל הכיתה, שזה מטורף בעיניי. ובהצלחה בשתי הגרלות, הלוואי ויכולתי להביא לכולכם כרטיסים, אבל אני לא יכולה, ואני מחכה כבר בטירוף לפגוש אתכם. השעה עכשיו עוד מעט 3, ואני רוצה ללכת עכשיו לעשות קצת כושר, להזיז את הגוף. יאללה, טרנזישן, 3-4 ו... טאדאם, אני מוכנה. נעלי ספורט, טייץ, המרץ שלי של אל תשכחו לחייך. כמו תמיד יש קישור בתיבת מידע למטה של המרץ שלי, אוזניות כדי לשמוע מוזיקה, פלאפון, ובוא נצא לדרך. 2000 years later. סוף סוף הגעתי למקום האהוב עליי, הים. אגב, לקחתי איתי גם את הפאוט שלי, שהוא גם חלק מהמרץ שלי. הבקבוק מים נכנס לבפנים. חשוב, תשתו מים למחם בטירוף. וואי, השמש מה זה חזקה, הייתי צריכה להביא כובע. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. אגב, אני עדיין קוראת את כל התגובות שכתבתם לי בוולוג הקודם שעלה. ריגשתם אותי ברמות שאני לא מצליחה לתאר במילים. הלוואי והייתי מצליחה לענות לכולכם, אני פשוט לא רוצה להיות יותר מדי מכורה לפלאפון, כי אני במילא מכורה. כתבתם לי גם בדיירקט באינסטגרם, וגם בטיק טוק וביוטיוב המון, וואו. לקחתם מהזמן שלכם כדי לכתוב לי הודעות כל כך ארוכות, היו כאלה שסיפרו לי את הסיפור האישי שלהם, והיו כאלה שפשוט רשמו לי דברים כל כך נכונים, ועודדו אותי, ועודו לי, ואני רוצה להגיד לכם תודה. הלוואי ובאמת יכולתי לחבק את כולכם, היו כמה תגובות שאפילו גרמו לי לדמעות. פתאום נפל לי האסימון ואמרתי, וואו, עשיתי כאן משהו, כאילו, אני באמת מצליחה לעזור לאנשים, אני באמת משפיעה כמו שתמיד רציתי, אני פשוט מרגישה ש... אני משמעותית. מן הסתם שהעליתי המון סרטונים במהלך כל העשר שנים האלה, שהעליתי נושאים חשובים ושיתפתי על דברים מאוד אישיים, אבל לא יודעת, משהו בשיתוף הזה גרם לי עוד יותר להבין שהכוח שלי
ברשת הוא פשוט מטורף, ואני באמת הצלחתי לעשות כאן משהו שהוא חשוב. תודה לכולכם על הכל. אתם באמת נכנסתם לי ללב. טוב, די, אני שונאת להיות כזאת קיצ'ית. אני מפסיקה. השעה עכשיו 21:00. תראו מי אני. ספניה. מי רוצה טאקיז? חריף. אני רק מריחה את זה, כן. זה ריח של חומץ? כן. פלוס חריף. קמתי את זה עכשיו, וזה חריף ברמות, לא ממליצה. הטאקיס הכחול. באנו לדייט בנות. אני הזמנתי פסטה רוזה וקולה. ואני הזמנתי פסטה ואמרו לי שיש פה קרישה. אני אוהבת סלמון נגיד. או נגיד דג דניס, אבל קרישה מעולם לא אכלתי. ידע צריכה לגלגל בגוגל, מה זה קרישה? אני אראה, רגע, שנייה, שלא יחשבו שזה באמת קרישה. אבל זאת המטרה שלי. זה בעצם סוג של ירק, האמת שאני אוהבת אותו. זהו, בתיאבון. טוב, סיימתי על המערכון. רגע, אבל איך אני נראית? מיליון דולר, אופה! אני באתי קולי עם היום עבודה שפוכה, נראית כמו... את נראית מהממת. מושלמת. אז רמי עכשיו תואמת את הטאקיס כחול. בתאבון רמי. הנה. וואי, אתם מצחיקות את זה, לא חולה. זה לא חריף לך? זה חריף, אבל... אני צריכה להרגיש את זה. זה נוראי, אחותי. אוקיי. This girl is on fire. אוקיי, מים. לא, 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 מים מחזק את החריפות. צריך חלב. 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 אנחנו מקוות ש... נהניתם מהוולוג. ושיהיה לכם יום. קסום. ואל תשכחו... לאכול מלא שוקולד. ולחייך! ביי יוש! Always have a vision. I'ma be fine, need time, and I'll soon be with it.